החברים שלנו. מה שלומכם? ואיך אתם מרגישים היום? אבי, איך אתה מרגיש? אני ממש שמח. כי משרד החינוך פתח לנו את הגן, והגננת אמרה שיש כללים חדשים שרציתי לספר לכם עליהם. אני אבקר בגן 3 ימים עם חצי מהילדים של הגן. ומחצית מהילדים יבואו ביום אחר. ובבוקר ההורים שלי ימדדו לי חום בבית, ואם לא יהיה לי חום, אז אני יכול לבוא לגן. וכשאני אגיע לגן, אני אהיה בוגר ועצמאי, כי אני אפרד מהם בכניסה לגן, ובסוף היום הם יחכו לי בחוץ של הגן. והגננת שלי תקבל אותי בחינוך בכניסה, אבל עם המסכה. והיא תלווה אותי לגן, ואם אני ארצה לחבק אותה, אז אני אשלח לה חיבוק משני מטר. ככה נשמור עליה ועל כל הצוות, כמו ששמרתי על סבא וסבתא, שלא פגשתי הרבה זמן. ובגן אני אקפיד לשטוף ידיים בסבון ובמים. והכי חשוב, אני אפגוש את כל החברים שלי, שלא שיחקתי איתם הרבה זמן. אבי, למה אתה הכי מתגעגע? הכי מתגעגע לצייר. אז אתה יודע שאתה יכול לצייר גם את החוויות שלך וגם את הרגשות שלך. כן, כן, אתה גם יכול לדבר על איך אתה מרגיש עכשיו. אבל זה רק אם הם ישאלו אותי. וואו, אבי, אני רוצה לאחל לך המון הצלחה בגן. תודה, וגם לכם, וגם לגננות, ולכל צוות הגן, שתהיה לכם חזרה נעימה לשגרה. אוהב אתכם! להתראות!